טוב, אז שלום לכולם ולכולן. אמ, ממש כיף ומרגש להמשיך את הפרויקט של המגילה משבוע שעבר. אמ, ממש באותו זמן, באותה שעה, באותו יום שישי. אמ, אני לא רוצה לעשות ממש את הפתיח כמו שעשינו שבוע שעבר. יש פה הרבה שותפים שלי אף שכבר מכירים. כן, ממש בחצי מילה למי שהתחבר לראשונה או שפחות מכיר. אז פרויקט של לימוד של מגילת העצמאות. לקראת יום העצמאות אנחנו לומדים את כל הפסקאות ביחד, מבית ארגון יהב, שזה ארגון צעיר שדורש בהעמקת זהות ישראלית, על בסיס ערכי ולאורה של מגילת העצמאות. אה, המפגשים קורים בזום, בצורה מקוונת, כשהיום יהיו שתי דוברים שידברו. יפתח יהל עפרוני, שהוא שותף ביהב, הוא מדבר על פסקאות 4-5, ומי שתסגור בעצם תעביר את החצי שעה הנוספת של הלימוד, זאת פניה או זלצברגר. זהו פחות או יותר. אני אעביר את המקל ליהל, ואגיד תודה רבה שוב פעם. תודה גיל. זהו, עכשיו אם אני משתף, אתם תראו את המצגת אצלי, שירה? כן, אבל רק שנייה. עכשיו תשתף את המצגת. אוקיי. אתם רואים את המצגת? כן, רואים את כל לא, המסך שלך. כן, תפתח אותה קודם, ואז תעשה את השאר סקרין. או ש... עכשיו? כן, מעולה. טוב, אז בוקר טוב, תודה גיל, תודה שירה על ההזדמנות, באמת יוזמה כיפית ומבורכת שחיכיתי אליה של יהב, וכיף שזה קורה כבר באופן מסורתי, כי זה פעם שנייה, אז זה מסורת כבר לקראת יום העצמאות. אני מבחינתי, לא משנה מה קורה בהרצאה הזאת, נופל לי הווי-פיי, הפסקת חשמל, אני עשיתי כבר את שלי, אני מופיע על אותו פוסטר עם פרופסור עוז, אז אני כבר הגעתי לרמה שלא ייחלתי לה, אז תודה על הכבוד. בואו נתחיל. אה, אוקיי, אני יודע שאתם מצפים לשמוע על מגילת העצמאות, ואתם לא מבינים כאילו למה שמתי את הכותרת הזאת, אבל המגילה פה מימין, כמו שאתם רואים, בשביל שתדעו שאתם בשיעור הנכון, והכותרת של השיעור הזה הוא זכותו של עם להגדרה עצמית לאומית. עכשיו, זה נושא שהוא בלב ליבם של פסקאות 4 ו-5, שעליהם התבקשתי להעביר שיעור, ואני מבטיח שזה מאוד מאוד קשור ושזה רלוונטי, ואנחנו בעצם נדבר טיפה על הזכות הזאת, שאפשר להעמיק בה באלפי דברים. יכול לזרוק לסוגיות שונות ומשונות, מהו עם, מה הקריטריונים לעם, מהי, כאילו, באמת אין לזה סוף. אני בחרתי להתמקד בסוגיות מאוד ספציפיות ולזכות ההגדרה עצמית, טיפה נדבר עכשיו על באמת מהי, שתי גישות בשבילה, הבחנה מסוימת שעוזרת ליישב את הגישות, ואז נראה איך זה בא לידי ביטוי בפסקאות. אז באמת נתחיל קצת בלימוד כללי על הזכות של עם להגדרה עצמית לאומית, ונגיע למגילה ולפסקאות, don't worry, זה ישתלם לנו בסוף. אז מהי הזכות להגדרה עצמית? שמתי פה שני דמויות שבעצם יעזרו לנו להגיע לתובנות האלה. הראשון זה וודרו ווילסון, שאמר שהזכות להגדרה עצמית לאומית היא מתן אפשרות לעם או לאוכלוסייה מקומית להחליט באופן חופשי ובלא התערבות חיצונית על אופי השלטון הרצוי להם ועל האופן שבו הוא יתממש, שלטון עצמי בטריטוריה נתונה. אני יודע מה עובר על כולכם בראש, מי קורא לבן שלו וודרו, אבל תהיו סלחנים, זה לפחות בין 100 שנים או יותר, זה מדובר בנשיא ארצות הברית איפשהו בסוף מלחמת העולם הראשונה, ובנאום מפורסם שנקרא 14 נקודות, הוא מתווה את ההגדרה הבסיסית לזכות להגדרה עצמית לאומית, כמו שאנחנו מכירים אותה כאן. אנחנו רואים פה זכות מאוד רזה, מאוד יבשה, קבוצה של אנשים שיכול לשלוט בעצמה, קובעת את המסגרת הפוליטית, דמוקרטיה, דיקטטורה, ככל שאפשר לבחור בדיקטטורה, רפובליקה, וכן הלאה. והגדרה נוספת ועמוקה יותר, הבאתי פה את חיים גנץ, שגם מוזכר
בשיעור הקודם על ידי אביתר, כי הוא באמת מופיע במערכים של יהב, ולי היה את התענוג לעשות אצלו סמינר בנושא של זכות להגדרה עצמית באוניברסיטת תל אביב, ככה שאמרתי להגיד לך, מה שיוצא אני מרוצה, אבל פסקאות 4 ו-5 ישבו לי בול, אז יש לי קצת מזל. וחיים גנז אומר שהזכות להגדרה עצמית היא זכותן של קבוצות אתנו-תרבותיות, הוא אוהב להגיד מילים כאלה, כללות כאלה, אתנו-תרבותיות, כלומר קבוצות עם מוצא אתני משותף, אבל גם תרבות משותפת, המתבססת על אינטרסים של רבים מהם לדבוק במסורת אבותיהם, וכך להשיג את רווחתם האישית. אוקיי, יש פה שתי הגדרות, הן מאוד שונות אחת מהשנייה. הגישה הווילסונית אומרת שאנחנו מדברים על פוליטיקה עצמאית, גבולות, שיטת ממשל, עצמאות ריבונית, וכאן נדבר על משהו אחר, הגדרה קצת יותר פנימית, יותר לב ונפש הקבוצה והעם, דרך המסורת של האבות, האמונות, התרבות, במטרה בעצם שלכל אחד מהאנשים באותה קבוצה יהיה רווחה אישית יותר טובה, כי אינטרס של כל אחד מאיתנו, מתוך ההנחה של גן שאני נוטה להסכים איתה, שאם אני נמצא בקבוצה, במרחב תרבותי שבו אני מגיע לידי ביטוי, אז אני טוב להיות לו. איך אנחנו מיישבים את השוני בין הגישות האלה, או איך הכל מתכנס לכדי כן תזה אחת? הזכות להגדרה עצמית היא גם פנימית וגם חיצונית, אוקיי? ההגדרה החיצונית אומרת שלעם יש זכות חיצונית, כלומר לקבוע את המעמד הפוליטי שלו ואת המסגרת המדינית בה יתקיימו חייו הלאומיים, והמסגרת הזאת יכולה להיות במסגרת מדינה עצמאית, או השתלבות במדינה אחרת. אוקיי, זה מאוד דומה לווילסון, נכון? זה לא כאילו חידוש כזה מטורף. אבל זה החוץ, זה בעצם הגדרות של ההגדרה. אלה הם החומות שמקיפות את הקבוצה הזאת, וזה לא חייב להיות במסגרת של מדינה עצמאית לגמרי. דוגמה לזה למשל, מדינות פדרליות, ארצות הברית. ארצות הברית היא קורת גג אחת גדולה, ל-50 מדינות, אבל כל אחת מהן יש לה בית מחוקקים, ויש לה שלטון עצמי, ובעצם אלה מקומות שבאמת אפשר להגיד, ההגדרה הפנימית משותפת די לכל המדינות האלה, אבל ההגדרה החיצונית, כל אחת מגודרת בפני עצמה. ההגדרה העצמית הפנימית, שתראו שהיא מתכתבת עם הגישה של גנץ, אינה כוללת את רכיב קביעת המעמד הפוליטי, המצוי בהגדרה החיצונית, ולרבות הזכות לפרוש ולהקים מדינה עצמאית, כלומר, היא לא מקנה את העצמאות הטריטוריאלית הריבונית שדיברנו עליה, אלא כוללת חיי קהילה משותפים, פיתוח חברתי, כלכלי ותרבותי. בואו נחשוב על דוגמאות של קבוצות אתנו-תרבותיות, או עמים שמקיימים רק הגדרה עצמית פנימית. 3 דוגמאות שחשבתי עליהן. שמאל למעלה, פרי קטלוניה. כולנו מכירים את הקבוצה הקטלונית בספרד. יש לה מאבק לעצמאות שכולם מכירים מדי פעם רואה לכותרות, ולכולם יש איזושהי חיבה אליו, כי הם ספרדים, חמודים, יש להם טאפס וקבוצות כדורגל ואת לאו מסי תקופה ארוכה. אז כולם כאילו אומרים, בטח מגיע להם פרי קטלוניה, כי אנחנו לא תמיד בודקים את הדברים לאשורה. הקבוצה הימנית, ללא דגלי גאווה, דגלי הקהילה הדרוזית, ואפשר לחשוב, כן, לקהילה הדרוזית יש פה אוטונומיה, בישראל במיוחד, מבססים חיי חברה בתרבות ודת משלהם, מאוד מכונסים, ובכלל מתעסקים בהיבט החיצוני של הזכות הלאומית. זה גם נהוג להגיד שזה ממש בתרבות שלהם וכו'. אני לא מומחה לדרוזים, אבל בעיניי דוגמה טובה. ודוגמה שלישית הפחות מוכרת, אני ואשתי אוהבים לעשות סקי, ופעם עשינו הרבה פעמים סקי באוסטריה, ואז אמרנו, נמאס לנו מהשניצל, רוצים משהו אחר, בואו ניסע לצפון איטליה, נאכל פסטה. טסים לצפון איטליה ואוכלים שניצל. למה זה קרה? אם תקראו לתמונה התחתונה, שכתוב בשלט אדום לבן, סוד טירול, ist nicht איטליאן. דרום טירול, מסתבר שזה מקום, היא לא איטלקית, כלומר יש קבוצה בצפון איטליה, שנקראת דרום טירול, שצפון טירול, זה מעבר לגבול באוסטריה, שמרגישים אוסטרים, ובאמת הייתי באיטליה, שילמתי מיסים איטלקיים, נסעתי בכביש אגרה איטלקי, אבל אכלתי שניצל, וכולם דיברו גרמנית, ולא הייתה פסטה ולא הייתה פיצה. כלומר, עוד קבוצה שבעצם חיה חיים של קהילה ותרבות נפרדים, בתוך מסגרת של מדינה אחרת. אז עד כה אמרנו, זכות להגדרה לאומית, אוקיי? עם רוצה להיות עם בפני עצמו, הוא יכול להיות בגישה הווילסונית, הוא יכול להיות בגישה הגנזית, ובעצם להיות יותר סביב התרבות, התרבות שלו, הערכים שלו והאמונות שלו, והבאנו דוגמאות שבעצם עוזרות לנו קצת להבין מה זה אומר,
ולפשט את העניינים. אז איך זה נראה בישראל, אוקיי? דיברנו על שתי הגדרות, על שתי גישות, שבעצם מקבילות אחת לשנייה, אבל איך זה נראה בישראל, אם ראינו איך זה נראה בטירול, קטלוניה, או דיברנו על הפדרציה האמריקאית, נעזרתי פה גם בדעתו של חכם שמכהן בפקולטה למשפטים בתל אביב, קוראים לו פרופסור בן בג'י, והוא אומר מה זה הזכות, איך בא לידי ביטוי, הזכות של הגדרה עצמית של העם היהודי בישראל. זכותם של יהודים להגדרה עצמית ממומשת. אם מדינת ישראל קובעת את השפה העברית כשפתה הרשמית, לוח השנה משקף את הזיכרונות ההיסטוריים והערכים התרבותיים של היהודים. העם היהודי מממש את זכותו להגדרה עצמית לאומית במדינה שמכירה באופן אקטיבי בתרבותו. בשל היתרונות שמקנה הכרה תרבותית לחברים בקבוצה. זה מאוד דומה למה שגנז אמר לנו, נכון? יתרונות שמקנה הכרה תרבותית לחברים בקבוצה. וגנז אומר, האפשרות להגדרה עצמית מאפשרת להסיע את הרווחה האישית של כל אחד. מדינה כזו מאפשרת להם להזדהות עם המבנה המוסדי והמרחב הציבורי שבתוכו הם חיים. וכך חיים הציבוריים הופכים להם בעלי משמעות רבה עבורם. אני חושב שבן בג'י עושה פה הלחמה מאוד מאוד ברורה בין הגישה הווילסונית לגישה של גנז, ולבין ההגדרה החיצונית וההגדרה הפנימית. הוא מראה איך בישראל היום מתקיימים זאת בנוסף לזו, ואיך הם משרתים באופן הדדי זו את זו. העובדה שאני היום ביום שישי הוא יום השבתון שלי, ושאין לי גן עכשיו שבוע, ושזה נורא מעצבן בגלל חול המועד, זה בגלל שאני יהודי בארץ ישראל. ובגלל שאני יהודי בארץ ישראל ויש לי מרחב לחיות חיים תרבותיים כאלו, אז אני מרגיש גם הזדהות ושייכות ומשמעות רבה יותר כלפי המוסדות החיצוניים שבתוכם אני חי. אני מרגיש כלפי כנסת ישראל, כלפי הסמלים של המדינה, המנורה, העלי הזית, כאילו, כי זה חלק ממני. אז אני בעצם משרת את החיצוניות על ידי הפנימיות. ועכשיו, אחרי שאנחנו כולנו בסוף הסמינר על הזכות להגדרה עצמית, וכולנו חכמים, ויודעים מה זה אומר, יכולים לגשת לפסקאות 4 ו-5, ולהבין האם אנחנו מזהים את הזכות הזאת בתוך פסקאות האלה, ואת ההגדרות וההבחנות שהצגתי. ספוילר, כן. אז אני מקריא. בשנת תרנ"ז 1897 נתכנס הקונגרס הציוני לכל קריאתו של הוגה חזון המדינה היהודית תיאודור הרצל, והכריז על זכות העם היהודי לתקומה לאומית בארצו. אוקיי? יש לנו פה, פסקה ראשונה ורביעית, יש לנו פה זכות לתקומה לאומית בארץ, ומי מכריז עליו? מי בעצם נותן את הגושפנקה? איזשהו כנס, לפני יותר מכמעט 130 שנה, לקחו בו חלק, הרבה מנהיגים לקהילות יהודיות, אני לא יודע אם כולם, ובפסקה החמישית כתוב, זכות זו הוכרה בהצהרת בלפור מיום ב' בנובמבר 1917, ואושרה במנדט מטעם חבר הלאומים לימים האו"ם, אשר נתן במיוחד תוקף בינלאומי לקשר ההיסטורי שבין העם היהודי לבין ארץ ישראל, ולזכות העם היהודי להקים את מחדש את ביתו הלאומי. אוקיי, מה אנחנו רואים בפסקאות 4 ו-5? נסיר רגע בצד את הנושא של הזכות להגדרה עצמית פנימית וחיצונית, בואו נדבר על הזכאות. מי נותן לי בעצם את הזכאות לזה שאני באמת כאילו לא מדבר בחלל, ואני יש לי זכות להגדרה עצמית. אז יש פה זכאות דו-שלבית. תחילה מבססת המגילה את הזכות להגדרה עצמית מבפנים. מי עושה את זה? הקונגרס הציוני. מי משתתף בו? מנהיגים של קהילות יהודיות, והם מכריזים על זכות שהם קוראים לה תקומה לאומית. זו זכות שאני לא יודע לפרש אותה, או להבין אותה בכלל, אבל מכאן יוצאה מגילה לבסס זכאות חיצונית, המחייבת את כולי עלמא, המחייבת את כולם. כלומר, יש פה זכות שמכירים בה, והיא לא רק אליי פנימה, היא כלפי כל מי שמכיר בזכויות כאלה באשר הם. זו זכות שמזכה בעצמאות מדינית. ההכרה הבינלאומית שבהצהרת בלפור, ולאחר מכן המנדט אשר העניק לכך חבר הלאומים, המכירים בזכות להקים בית לאומי. וזהו על ההבדל בין הזכות לתקומה לאומית לבית לאומי. כי תקומה לאומית, שוב, אני לא יודע מה זה אומר, זה מונח מאוד אמורפי, אבל אני יודע מה זה בית. בית הוא מקום שלי, יש לי אותו, יש חצר ויש קירות, יש גדר, ברור לי מהו, ברור לי שאני מחליט על הבית שלי, איך הוא יתנהל, איך אוכלים בו, איך יושבים בו, מה עושים בשבת וכאלה, וזו זכות שהיא יותר עוצמתית, ובית הוא דורש הכרה חיצונית מבחוץ, נכון? אני עכשיו שוכר בדירה שלי בתל אביב, היא לא שלי, וגם אני אגיד 1000 פעמים שהיא שלי, אני צריך שזה יהיה רשום בטאבו. בטאבו
אנשים מכירים בזכויות כלפי חוץ. אז בעצם אנחנו רואים פה שהזכאות של יהודים להכרה עצמית, לאומית, בשטחי ארץ ישראל, היא בעלת שני שלבים, פנימי וחיצוני. הפנימי היא אנחנו פנימה. מנהיגים שלנו, אנשים שעשו איזשהו תהליך, הרצל, באו ואמרו, חבר'ה, אנחנו פנימה, אנחנו קבוצה אחת. יש לנו הגדרה משותפת. אבל זה לא הספיק. אנחנו מכירים את זה שהמגילה, היא נכתבה לפני הרבה זמן, ואנחנו כאלה באים בדיעבד ומחלטים להם בציציות, בודקים להם כל דבר ודבר, אז מי שכותב בקרוב, זה מסמך מכונן, שיחשוב הרבה פעמים, כי מחזור יהב פ"א הולך כל פסיק ונקודה לעשות ממנה אורה. אז הם דואגים להבהיר שהזכאות היא גם פנימית וגם חיצונית. האם מנסחי המגילה, מעבר לזכאות החיצונית והפנימית, גם הבחינו בין ההגדרות? אני חושב שכן. אני אזכיר שההגדרה הפנימית מדברת על התרבות שלי, הזכות הלאומית שלי. אני בעצם מגדיר עצמי כבעל תרבות משותפת לאנשים, וחיים חיי תרבות וערכים משותפים וסיפור משותף. והחיצונית היא הגבולות שלי, הבחוץ, העצמות הריבונות הפוליטית, שחייבים בה גם עמים אחרים. אז בואו נקרא שו"ת בפסקאות 4-5, בפריזמה של ההגדרות. ותראו שיש פה שתי זכויות שונות. ויש פה, וזה ברור, לי זה ברור לגמרי. אני חוזר לפסקה 4. בשנת תרנ"ז נתכנס הקונגרס הציוני, לכל קריאתו של הוגה חזון המדינה היהודית, תיאודור הרצל, והכריז על זכות העם היהודי לתקומה לאומית. אוקיי, אני נטפל למושגים, אנחנו ממש נותנים כבוד למילים, וכתבו פה, תקומה לאומית. זו הזכות הראשונה. זכות זה הוכרה בהצהרת בלפור. איזה זכות? עדיין הזכות שלמעלה. אוקיי? ואושרה במנדט מטעם חבר הלאומים, אשר נתן תוקף מיוחד בינלאומי לקשר ההיסטורי שיהיה בין העם היהודי לבין ארץ ישראל, ולזכות. אוקיי? אני מתעקש שיש פה ולזכות. יש פה זכות שאנחנו נפרדים ממנה בו"ב ההוספה הזאת. עד עכשיו דיברנו על הזכות לתקומה, על הזכות הפנימית שלנו, ולזכות העם היהודי להקים מחדש את ביתו הלאומי. המנסחים ידיברו גם על זכאות חיצונית פנימית, וגם על הגדרה פנימית וחיצונית שהם מכירים בה, מי יכול להגדיר מה, וגם את המגבלות הכוח והסמכות שלהם, וגם מכירים בזה שלזכות ההגדרה הלאומית יש שני מעגלים, הפנימי והחיצוני והגדרות שונות. ותראו איזה יופי, טבלה שכל כך עוזרת לנו להבין את מה שאמרתי עד עכשיו, סוג ההגדרה, ההגדרה החיצונית, מי מכיר בה, מי נותן גושפנקה לזכאות, הכרה חיצונית, חבר הלאומים, הוא מי שנותן הכרה כזאת. מה הזכות? הזכות היא לבית לאומי, לבית, לגישה ווילסונית, לגדרות, לחומות, למקום שבו אני קובע את המסגרת על החיים הפוליטית והריבונית. נעבור להגדרה הפנימית. הגדרה הפנימית, אלא היא פנימה, תרבות, פיתוח החברה והקהילה. מי קובע שאני זכאי לזה? אנחנו בעצמנו. לא צריכים אף אחד אחר. ואיך נקראת הזכות אותה במגילה? נקראת הזכות לתקומה לאומית. אחר כך שאלתי את עצמי, רגע, אבל אנחנו מדברים פה על ציונות, על התנועה הזאת של באמת מעבר של היהודים לארץ ישראל, ואתה הולך לדבר בשיחה הזאת על עמים כמו הקטלונים או הדרום טירולים וזה, שהם מקיימים חיים כאילו, יש להם תקומה לאומית. תקומה לאומית אמרנו פנימה. אתה מדבר על הקהילה הדרוזית בישראל, אתה לא יכול להגיד שאין להם תקומה לאומית. ואתה לקח אותי למקום נוסף, הקהילות היהודיות באירופה, שאנחנו יודעים שכמובן זה מקומות שונים ויש אין ספור קהילות, אבל אנחנו מכירים בקהילות ספציפיות, שהיה להם אוטונומיות משפטיות ואוטונומיות הלכתיות ואפילו כלכליות, ופיתחו תרבות מדהימה, אנחנו מכירים את הספרים ואת המנהגים והחגים ואת האנשים שהנהיגו אותם. האם זה הספיק? האם זה הספיק לראשי הציונות? והאם ראשי הציונות או הציונות יכלה להסתפק מצד שני רק בהגדרה חיצונית, רק בלהגיד, הנה, אנחנו נקבל ריבונות פוליטית, חומות, גדרות שלנו. ישבתי וחשבתי מאיפה אני מביא איזושהי דעה מעניינת, לידי בזמן שאני מכין את השיעור, הספר הזה של יהב, רואה את המשפט הזה,
משפט של אחד העם, מתוך מאמר מפורסם מאוד שלו, שנקראת לא זה הדרך, שהוא מפרסם במגזין, העיתון המליץ, ונכנס שם בתנועה הציונית חבל על הזמן. אוקיי? ומה הוא אומר? ומה יפלא אתה, כי רעיון גדול כזה, מה זה הרעיון הגדול כזה? להקים מדינה יהודית בארץ ישראל, בלבשות צורה פחותה כזו, לא יכול עוד לקחת לבבות. הוא לא יוכל עוד למשוך אנשים אליו, הוא לא יכול לרתום אנשים לעשייה הזאת. כי בניין לאומי, מדינה, בית לאומי, בניין לאומי, בית לאומי, הנוסד על חשבון היפה ואהבת האדם לנפשו, ישוב וייפול. אוקיי? כאילו בניין כזה שהוא מתעסק רק ביפה, בחיצוני, באישי, באגואיסטי, זה לא יחזיק לך. הוא אומר להם, התנועה הציונית, חבר'ה, זה לא מחזיק מים. זה לא מחזיק מים. חושבים שאתם רק רוצים ציונות מדינית, מעשית, של מדינה, אבל זה לא יעזור לכם. לא זו הדרך אפוא. המסורות האלה, אחר שכבר ישנן, אין אנו בני חורין, אמנם להיבטל, מתיקונן וששחררן כפי יכולתנו, אבל עלינו לזכור, עם זה, כי לא מהן תקוותנו להצלחת העניין בכלל, העניין הציוני, כי לב העם הוא היסוד אשר עליו תיבנה הארץ. אוקיי, הוא אומר, חבר'ה, אתם יכולים עד מחר לחשוב, כמו ווילסון, ולבקש לכם הגדרה עצמית יפה ונהדרת, ולפגוש את שוררי העולם, והלורד בלפור לכתוב מכתב מהמם. לא תצליחו לבסס את החיצוניות של הלאומיות שלכם, ללא ביסוס שלנו, של הזכות הפנימית שלנו, אוקיי? כי לב העם הוא היסוד עליו תיבנה הארץ. ומכאן אני אומר, אחרי שדיברנו על הזכות הזאת, על ההבחנה הזאת בין שני הצדדים האלה, של החיצוני והפנימי, והאם די לנו בהם, והאם המגילה מכירה בהם, והיא מכירה בהם, היא מכירה בהבדל של הזכאות, אבל אנחנו לומדים מאחד העם, נראה לי שכל מי שהוא חבר ביהב, או חבר ונמשך לדברים כאלה, הוא קצת אחד העמיסט, קצת אוהב את הקרטושקס והבפנוכו של הסיפור, ואוהב את לב העם, אנחנו מבינים שבלי ההגדרה הפנימית, אין לנו הגדרה חיצונית. האם זכותנו הגדרה עצמית בסכנה? בהחלט כן. יש פה תמונות, כולנו מכירים אותם מהקמפוסים, From the river to the sea, Palestine will be free. הערעור הזה הוא ערעור ברור, הוא ערעור על הגישה הווילסונית, על ההכרה והזכות חיצונית של העם היהודי, לבסס ריבונות בישראל, אוקיי? הסיפור הזה מגיע מהאנטישמיות גרדה. אנטישמיות הוא עובר את גלגולים, בהתאם למה שמעניין באותה עת, שהדת היא השלטת, אז יהודים נסנאים בגלל הדת שלהם, שהמדע הוא שולט, אז מדע הגזע טוען שיהודים נחותים, והיום שהכותרת השולטת בעולם זה מדינות הלאום והזכויות הפוליטיות וזכויות האדם, אז בעצם אנחנו מותקפים כל הזמן מבחוץ לגבי הזכות שלנו להגדרה עצמית לאומית, וזה מה שאנחנו רואים היום, בעצם היעדר הקיום שלנו לגמרי. איילה, אני חושב שאת יכולה לשים מיוט, קצת עושה לי רעשים. לאן אנחנו יוצאים מהסיפור הזה? אמרנו שיש זכות לאומית. בחרנו לא להתמקד בשאלה האם לעם היהודי הוא עם, ואם יש לו זכות לאומית. אני מאמין שמי שיושב כאן, זה די ברור לו, שיש לנו. דיברנו על הגישות השונות לגישה חיצונית והפנימית להגדרה עצמית, נכון? האוטונומיה הפוליטית לבין הסיפור ולב העם, כמו שאחד העם אומר. ראינו שהמגילה מכירה בזה, שהזכאות היא צריכה שניים, צריכה זכאות והגדרה הפנימית של הקונגרס, ושלנו, להגיד אנחנו יהודים, יש לנו לב וסיפור משותף, ואנחנו צריכים אבל גם את הזכאות החיצונית, את הגושפנקה החיצונית מהאומות המאוחדות, להיות מי שאנחנו. בתוך זה, ראינו שאחד העם אומר לנו, אל תסתפקו רק בחיצוני, כי החיצוני שואב את כוחו מהפנימי. בעניין האומה הוא נוסד על לב העם, ואז דיברנו מעט על הסכנה שאנחנו חווים היום, הסכנה החיצונית. לאן כל זה מוביל אותנו בשקף האחרון לסיפור, וכאן כל המסר. הזכות היא לא שווה הרבה אם אין חובה בצידה, אוקיי? אני מאמין בזכות לחופש הביטוי, הכל טוב ויפה, אבל אני צריך, מוטלת עליי חובה להקשיב גם לביטוי שלכם, נכון? אז אמרתי לעצמי, מה זה הזכות? כל היום אנחנו זכאים.
אז אני חושב שיש לנו חובה להגדרה עצמית, אוקיי? אני חושב שאם נסתכל על השקף הקודם, לאנשים האלה, ונרצה באופן הכי חזק להתמודד איתם, ולתת להם קיר ברזל שעומד מולם, ומשאיר ומחזיק את ההגדרה ואת זכותנו הלאומית להגדרה עצמית. ואם נקשיב לאחד העם שאומר שהחיצוניות בנויה מהפנימיות, אז מוטלת עלינו החובה להמשיך, להעמיק ולבסס את ההגדרה הפנימית שלנו. ככל שאנחנו נמשיך לבסס את ההגדרה הפנימית שלנו, שאנחנו זכאים ויכולים להגדיר אותה, אנחנו נמשיך לבסס ולחזק את ההגדרה החיצונית שלנו. מי אנחנו, מה הגבולות שלנו, מהם הערכים שלנו, ואני חושב שלהגיד את זה במסגרת שאני מדבר איתה עכשיו, זה די obvious, כי מה עושה ארגון כמו יהב, ומה עושים לימודים כאלה, מחוץ מלחזק את ההגדרה הפנימית שלנו, וכמו שאנחנו מבינים, זה גם המענה לסכנות חיצוניות. תודה רבה לכם. תודה רבה, יהל. באמת, גם תודה על השותפות ועל המצגת המושקעת. אנחנו עושים עכשיו העברה של ההוסט אל שירה. אז באמת תודה לך. פסקאות 4 ו-5, ואנחנו ממשיכים קדימה אל פרופסור עוז, סופרת והיסטוריונית ישראלית, להעביר את הפסקאות של 6, 7, 8. אוקיי, קודם כל נראה אם שומעים אותי. שומעים נהדר. שומעים מעולה, יופי. בוקר טוב, כיף לראות אתכם, את מי שאני מכירה, וכיף להכיר את מי שאני עוד לא מכירה. קוראים לי פניה, פרופסור זה לא ביום שישי בבוקר. קיבלתי את פסקאות 6 עד 8 במגילת העצמאות. אולי נעשה זום אין רגע לפסקאות האלה, אם זה אפשרי. רק רגע, נתקע לי פה, אני עוברת. אז אני אספר לכם ראשית מה התחום שלי, ושנית מה חשבתי כשקיבלתי את ההקצאה של פסקאות 6 עד 8. התחום שלי הוא תולדות הרעיונות, היסטוריה של הרעיונות, בפרט של מחשבה פוליטית, בעת החדשה המוקדמת. כתבתי כמה מאמרים על הרצל, גם על הכרזת העצמאות ועל הציונות, כשיח מתמשך בין המאה ה-19 למאה ה-21. כיום, ב6.5 החודשים האחרונים, אני עוסקת כמעט אך ורק בשיח עם העולם החיצון לישראל, בעיקר עם אנשי שמאל ישן, שעדיין מאמינים בזכות קיומה של מדינת ישראל, אבל פה ושם אני גם נתקלת באנשי שמאל פוסט-קולוניאליסטי, שאיבדו, אם היה להם אי פעם את האמון בזכות קיומה של מדינת ישראל. אז הדברים שלי די נצבעים בנוסח, נצבעים בצבע המיוחד, הכהה, האפל, המדאיג, המפחיד, של השיח האנטי-ישראלי שאנחנו פוגשים עכשיו בעולם, אם אנחנו רוצים לפגוש, כי כלי התקשורת בישראל מסתירים מאיתנו במידה רבה את ההיקף ואת העוצמה של השיח הזה בעולמות אינטלקטואליים ותרבותיים. בואו נקרא את 3 הפסקאות האלה, נראה מה מקומם במגילה ומה טמון בהן שהעין נוטה לדלג עליו. ואני כבר אומרת שהפסקאות 6 עד 8, כשקוראים במגילה, העין נוטה קצת לרפרף עליהן, כי זה השואה. אלה פסקאות השואה. קודם הצדקנו בפתיח, בפסקאות הראשונות, ב5 הראשונות הצדקנו את לידת עם ישראל בארצו, את שאיפתו כל הדורות לחזור למולדתו, את הכרזת הקונגרס הציוני הראשון, ואת בלפור. ועכשיו כרונולוגית הגענו לשואה, ומתוך 10 פסקאות ההצדקה שיש בהכרזת העצמאות, הנה 3 שמוקדשות לשואה ולמלחמת העולם השנייה. אני קוראת פסקה 6. השואה שנתחוללה על עם ישראל בזמן האחרון, בה הוכרעו לטבח מיליונים יהודים באירופה, הוכיחה מחדש בעליל את ההכרח בפתרון בעיית העם היהודי מחוסר המולדת, או מחוסר המולדת והעצמאות. אני חושבת שזה צריך להיות מחוסר ולא מחוסר,
על ידי חידוש המדינה היהודית בארץ ישראל, חידוש המדינה היהודית בארץ ישראל, אשר תפתח לרווחה את שערי המולדת לכל יהודי, ותעניק לעם היהודי מעמד של אומה שוות זכויות, יש כאן קצת בעיה של ניקוד, שוות זכויות בתוך משפחת העמים. שימו לב לחידוש המדינה היהודית, שימו לב לדגש על המולדת, שימו לב לאומה שוות זכויות בתוך משפחת העמים. נעבור לפסקה השביעית, בבקשה. אפשרי לעבור לפסקה השביעית? כן, רק שנייה. פשוט רוצה שנקרא את כל השלוש בבת אחת. שארית הפלטה שניצלה מהטבח הנאצי האיום באירופה ויהודי ארצות אחרות לא חדלו להעפיל לארץ ישראל על אף כל קושי, מניעה וסכנה, ולא פסקו לתבוע את זכותם לחיי כבוד, חירות ועמל ישרים במולדת עמם. מה זה העמל ישרים הזה? אנחנו עוד נחזור אליו. ופסקה שמינית ואחרונה למקבץ שלנו, מן השואה למלחמת העולם השנייה, מן הקורבנות של השואה אל לוחמי הבריגדה, תרם היישוב העברי בארץ את מלוא חלקו למאבק האומות השוחרות חירות ושלום נגד כוחות הרשע הנאצי, ובדם חייליו ובמאמצו המלחמתי קנה לו את הזכות להימנות עם העמים מייסדי ברית האומות המאוחדות. כאן יש זכות בתור זכות, שימו לב, בעוד שהסבל והאובדן בשואה מחזק, לא מייסד אלא מחזק את זכותו המוסרית של עם ישראל למדינה משלו במולדתו. כאן יש לנו חיזוק של מעין תת זכות להימנות עם העמים מייסדי ברית האומות המאוחדות. האו"ם כידוע נוסד מיד עם סיום מלחמת העולם השנייה, ואנחנו זכינו להצטרף אליו על פי הפסקה השמינית הזאת, שאגב לא נכונה עובדתית, אבל היא הצהרתית, בזכות חלקנו הצבאי, האקטיבי, הפוליטי, במאבק האומות בנאצים ובעלי בריתם. בפועל כמובן הצטרפו לאומות המאוחדות עד מהרה גם מדינות שלא השתתפו במאמץ המלחמתי נגד מדינות הציר במלחמת העולם השנייה, ועם זאת בכתיבת ההצהרה נראה שחשוב מאוד לציין את החיבור הספציפי הזה לעמים האקטיביים שלא רק היו קורבן אלא גם לחמו בנאצים. עכשיו הייתי רוצה, אם אפשר, ששלוש הפסקאות תהיינה ביחד על המסך, אם זה אפשרי. אם זה לא אפשרי, אנחנו נעשה את זה אחרת. עכשיו, על הפסקאות האלה אני בינתיים אגיד שהעין שקוראת במגילה נוטה קצת לדלג. העין שרואה שואה נוטה קצת לדלג, מפני שזה הרי מובן מאליו. וגם היחס המספרי כאן בין פסקאות והנמקות, היחס של סדר הגודל, הוא מובן מאליו לקורא, וזה נראה כמו באמת רצף כרונולוגי. יש במגילת העצמאות סך הכל 18 פסקאות, מתוכן 10 הראשונות מיועדות למה שאנחנו קוראים ההצדקה, שהיא על פי רצף היסטורי כרונולוגי, מקומו של העם היהודי בארץ ישראל. למעשה המגילה מתחילה באי דיוק היסטורי, לפחות על פי הסיפר הנרטיב התנ"כי, מפני שהעם היהודי לא קם בארץ ישראל, הוא קם כעם, נוסד כעם, במעמד הר סיני, בסיני. אבל ארץ ישראל, הגליה, קשר היסטורי חוזר ונשנה, קונגרס הציוני, הצהרת בלפור, 3 פסקאות השואה, עצרת האומות המאוחדות, 29 בנובמבר, וסיכום, פסקת סיכום עשירית לחלק ההצדקה. זוהי זכותו הטבעית של העם היהודי להיות ככל עם ועם, עומד ברשות עצמו במדינתו הריבונית. אז זה הגיוני שהשואה ומלחמת העולם השנייה תופסות 3 מתוך 10 פסקאות הפתיח
הפריאמבל, ההצדקה. רק כדי לסיים את ה-18, יש לנו אחר כך שתי פסקאות של ההכרזה עצמה, אנו חברי מועצת העם, לפיכך נתכנסנו, ואנו קובעים שהחל מרגע סיום המנדט תקום המדינה, אלה שתי הפסקאות, ולבסוף נותרו לנו 6 פסקאות של אנו קוראים ואנו מושיטים, הפסקאות המפורסמות יותר של הקריאה לשלום ושל ההתחייבות לזכויות ולמעשה לדמוקרטיה ליברלית, בלי שהמילה דמוקרטיה כידוע מופיעה במגילה עצמה. האם אני יכולה לעשות שיתוף מסך? אני רוצה לשתף 2 פסקאות מספרו של ההיסטוריון יורם שחר. כן, אין בעיה, אני עכשיו, אני עוד רגע מאפשרת לך. בואו נראה אם זה יצליח לי, אם לא אז אני פשוט אקרא לכם. הנה, את יכולה עכשיו. בואו נראה. share screen. טוב, יש לי כאן איזו בעיה טכנית עם זה, אז לא נעשה את זה כרגע, אבל אני רוצה בעצם לתת לכם המלצה חמה על הספר, שאולי חלקכם מכירים, או חלקכם קראתם בהכנה לשורת הדיונים הזאת, של פרופסור יורם שחר, מהמרכז הבינתחומי, מישהו מכיר? שכתב ספר שכותרתו, לא פחות ולא יותר, ככותרת החלק שהדגשתי בפסקה השנייה על השואה, לא פסקו לתבוע את זכותם לחיי כבוד, חירות ועמל ישרים במולדת עמם. ויורם שחר כותב בצדק שהמילים האלה, כבוד, חירות ועמל ישרים, עברו מתחת לרדאר, עוברות מתחת לרדאר אצל רוב קוראי המגילה, כמעט לא מצטטים אותן. הוא כותב, ואני מצטטת, מילים אלה מסתתרות בסופה של פסקה בהכרזת העצמאות שהודרה לחלוטין מן הזיכרון הקיבוצי. אכן מבטאות להערכתי, כותב שחר, את מהותה של ההכרזה טוב יותר מפסוקים אחרים שנצרבו היטב בקנון הישראלי. עכשיו אני רוצה שנסתכל לעומק בכבוד, חירות ועמל ישרים. תראו, מה שקופץ כאן, המילים כבוד וחירות, הזכות העמית, לא רק האינדיבידואלית לכבוד ולחירות, מהדהדות בחלקים אחרים של המגילה. עמל ישרים, אפילו יורם שחר בעצמו לא כותב על זה, למרות שהוא קרא לספרו, כבוד, חירות ועמל ישרים. עמל ישרים מהווה כאן אינדיקטור לתסביך הפנים-יהודי, שבמידה רבה ליווה את הציונות מראשיתה, דהיינו דימויו של העם היהודי, בעיקר באירופה, כעם חולה, כעם לא טבעי, במובן האריסטוטלי, כלכלה טבעית וכלכלה לא טבעית, כעם לא טבעי שעוסק לפרנסתו בהיבטים לא טבעיים של הכלכלה, דהיינו בהיבטי פיננסים, סחר, שנחשבים ללא יצרניים בתפיסה האריסטוטלית ובהמשכיה בעולם, וחלק ניכר של האנטישמיות של המאות, של ימי הביניים והעת החדשה המוקדמת בואכה המאה ה-19, אכן מתבססים על התפיסה שהיהודים לא עובדים לפרנסתם כמו הגויים. והתסביך העבודה ההגונה, עמל הישרים, משתקף למרבה ההפתעה במגילת העצמאות שלנו, בלי שבעצם נתנו על זה את הדעת. יש כאן השתקפות של נטייה ציונית מראשיתה. לא לקום ולצאת מתוך הדימוי האנטישמי של היהודי בגולה, בעיקר באירופה, אלא לנחס חלק מן הדימוי הזה ולהפוך אותו על פיו. וכך התפיסה של הציונות הסוציאליסטית ושל אחד העם, אבל גם של אחרים, בדבר הבראתו של עם ישראל על ידי הציונות,
חזרתו לחיי עמל, בעיקר עמל חקלאי על האדמה. יש תנועות שרוצות רק אדמה, כמו גורדוניה, אבל גם עמל יצרני אחר, גם תעשייה זה טוב, כחלק ממפעל התקומה הציוני. וכך הפסקה על השואה, הפסקה השנייה על השואה, על שארית הפליטה, בעצם מפנימה ומעכלת את השיח האנטישמי על היעדר כבוד, חירות ועמל ישרים אצל יהודים בגולה, כדבר שהוא כמובן לא באשמתם, אלא כמימד שנגזל מהם על ידי עצם הגלות, והחזרה אל כבוד וחירות ועמל הגון בארץ ישראל. זה קצת מוזר בפסקה על שארית הפליטה, אבל הנה יש לנו כאן את ההדהוד הציוני כל כך, שאופייני כל כך לשיח הציוני מראשיתו, מאבק אדם לעם, מתולעת יעקב להצבי ישראל, אבל גם 3 שנים לאחר סוף השואה, וגם בשנות ה-50, בואכה שנות ה-60, עדיין הדימוי של שארית הפליטה, כאבק אדם שצריך לעבור מטמורפוזה, ניכר גם כאן. עכשיו, מה שמאפיין את שתי פסקאות השואה, גם על השואה שנתחוללה על עם ישראל, פתרון בעיית העם היהודי מחוסר המולדת, תפתח לרווחה את שערי המולדת לכל יהודי, מעמד של אומה שוות זכויות בתוך משפחת העמים. השיח בפסקאות האלה, כמו בחלק גדול מפסקאות ההצדקה, מ10 פסקאות ההצדקה של המגילה, הוא שיח שמיועד לצריכת חוץ יותר מאשר לצריכת פנים, בשלב הזה. וצריך לזכור שמגילת העצמאות הייתה הניסיון הקולקטיבי הראשון והאחרון של העם היהודי-ישראלי, לקיים שיח מכונן עם מדינות הקהילה הבינלאומית. אני אומרת את זה בכאב, מפני שכרגע השיח המכונן שלנו עם מדינות הקהילה הבינלאומית, ובעיקר עם האינטלקטואלים של הקהילות הבינלאומיות, עם האקדמיה ועולם התרבות של הקהילה הבינלאומית ושל מדינות המערב, הגיע למבוי סתום חמור מכפי שרוב הישראלים יודעים. שימו לב למעמד של אומה שוות זכויות בתוך משפחת העמים. כן? לא במקרה אנחנו לא כל כך קוראים את הפסקאות האלה, מפני שאנחנו עוברים לפסקאות של הדיון הפנימי, של הדיון הפנים הישראלי, של המחאה הפוליטית של 1.5 האחרונות, של המאבק על הדמוקרטיה הליברלית, וזה לוקח אותנו לפסקאות בחלק האחרון של המגילה. אבל אני רוצה לשים אצבע על המעמד של אומה שוות זכויות בתוך משפחת העמים, שנועד לצריכת חוץ, אבל ראוי מאוד גם לצריכת פנים. יש מאמר מדהים של דוד בן גוריון, משנת 1954, מתוך הקובץ מאמרים ומסות, 1953, סליחה, שהוא כתב אותו בשדה בוקר. במאמר הזה בן גוריון מצטט את הביטוי משפחת העמים, הוא מתגלה כפוסט-קולוניאליסטי לא פחות מראשי המפגינים בקמפוס של אוניברסיטת קולומביה בניו יורק בימים אלה. במאמר הזה, ככל הגויים, בן גוריון מנסה לאחוז במקל משני המקלות, גם לומר שעם ישראל בפירוש בקבלתו מדינה ומולדת, 7 שנים קודם לכן, קיבל מעמד שווה, לא עליון, אבל שווה במשפחת העמים, וגם שכל עם שואף באופן טבעי להתבלט. זכותו המעורערת היא של כל עם, הבלתי מעורערת היא של כל עם, כותב בן גוריון, לשאוף להיות לאור לגויים, מופת לאחרים, דוגמה יפה לכל המין האנושי. ואז הוא נכנס במאמרו כל הגויים, לדיסקורס, לשיח
פוסט-קולוניאליסטי ואנטי-קולוניאליסטי שכדאי היה לנפנף בו היום, זה לא היה מזיק. אני קוראת, אני מצטערת שאני לא יכולה לשתף מסך, אבל זה שווה קריאה. יש אמביציות לאומיות שסכנתן מרובה, עם השואף לשלטון על עמים אחרים, מתוך הנחה שהוא עם נבחר ונועד לשלטון עולמי, שהוא מביא ברכה לעמים שהוא שולט עליהם, וכן הלאה, ועליו לכבוש את כל העולם תחת שלטונו, עם זה מסכן עצמאות עמים אחרים ומערער שלום העולם, גם אם הוא דוגל בסיסמאות רמייה של שלום. דוד בן גוריון, 1954. והוא תוקף את הבריטים ואת הרוסים שפיתחו אימפריות על סמך התפיסה השגויה הזאת, והקומוניסטים בכל הארצות מאמינים שהסובייטים מביאים גאולה סוציאליסטית לעולם, וכן הלאה וכן הלאה. ואז אומר בן גוריון, לא ולא, להיטיב לעמים אחרים, להיטיב במרכאות עם עמים אחרים שלא ברצונם, כמובן יש זיקה הדדית בין עמים, ויש שותפות גורל של כל המין האנושי, אבל אנחנו לא אמורים לכפות את רצונותינו, או את תפיסת הצדק והקדמה שלנו, על עמים אחרים. ואז הוא משתמש בביטוי משפחת העמים ממגילת העצמאות, ואומר את הדברים הבאים, יש משפחת עמים, יש דבר כזה, ואין שום עם פטור מחובות אנושיות ובינלאומיות, ואין זו רק זכותו של כל עם, אלא גם חובתו המוסרית לסייע במידת יכולתו לביצור שלומה ולהעלאתה הרוחנית והמוסרית של האנושות בכלל. והוא ממשיך ואומר, והוא גם כתב את זה במקומות רבים אחרים, שעם ישראל הוא עם נבחר רק במובן המשרת ולא במובן השולט. זו משפחת העמים. ולכן אנחנו אומה שוות זכויות במשפחת העמים, ומאמרו של בן גוריון ככל הגויים מדגיש, אני כאן מהדהדת את הדברים שנאמרו על ידי יהל, על ידי קודמי, שהזכויות מביאות איתן גם חובות. דווקא בפסקאות על השואה, דווקא בפסקאות שכביכול נותנות את החותמת הסופית, כמעט הסופנית להצדקה של שיבת עם ישראל למולדתו כאומה סוברנית, דווקא שם מופיעים ביטויים כמו כבוד, חירות ועמל ישרים, שמהדהדים את תסביך הנחיתות בין השאר של עם ישראל בגולה, והרעיון של שייכות למשפחת העמים, שהוא אחד מההדים החשובים ביותר של מגילת העצמאות, לא כלפי פנים, אלא כלפי חוץ. היום הפסקאות האלה בעיניי צריכות להדהד גם כלפי פנים. ראשית, אנחנו צריכים להראות אותן לעולם, כמו את שאר מגילת העצמאות. כדי להראות שהמסמך המכונן, יש ויכוח אם לקרוא לו חוקתי, או חוקתי במובן של השפעה על חקיקה, יש לזה ויכוח שלמעשה הוכרע נגד, אבל דווקא הפסקאות האלה היום צריכות לעמוד לדיון פנימי על ידינו, מפני שהן מובילות לשאלה מה חובתנו כנגד הזכות להשתתף, להצטרף במשפחת העמים. מה שחובתנו במשפחת העמים הוא אלמנט של שוויון ופוסט-קולוניאליזם, כפי שבן גוריון ביטא במאמרו ככל הגויים. וזה לא פוסט-קולוניאליזם במובן של הקמפוסים האמריקאים כיום, כי הפוסט-מודרניזם של הקמפוסים האמריקאים כיום שולל את זכותה של מדינת ישראל להתקיים, אל תטעו בזה, יש כמה אמירות מרקחות פה ושם, אבל השיח הכללי שולל את עצם זכותה של מדינת ישראל להתקיים, רואה בהקמתה מכך טעות של האומות המאוחדות ושל הקהילה הבינלאומית, מפני שהיא לא חלק ממשפחת העמים. והעם היהודי במולדתו איננו חלק ממשפחת העמים לצורך העניין. וכאן דווקא מגילת העצמאות צפתה פני עתיד, היא גם ידעה שבזמן אמת יש התנגדויות עקרוניות להקמת מדינת ישראל במולדתו ההיסטורית של העם היהודי. מה אין כאן? מה שאין כאן, ואני חוזרת לפרופסור יורם שחר, בכל הדיבור העמוק והחשוב על הזכות
לכבוד, חירות ועמל ישרים, דהיינו כלכלה טבעית, כלכלה נכונה, כלכלה יצרנית ויצירתית של היהודים בארצם. כל ההתעמקות הזאת, שהיא ראויה עד מאוד לקריאה היום בקרב ישראלים, גם בשביל הכבוד, גם בשביל החירות, גם בשביל משפחת העמים. מה שחסר בה כמובן הוא דבר שבקריאה האחרונה של הטיוטה האחרונה, או למעשה 3 הטיוטות האחרונות מתוך 10 של מגילת העצמאות שבן גוריון עבר עליה, הוא דאג להוריד כל אזכור של תוכנית החלוקה של האו"ם. הרי הייתם מצפים שגם תוכנית החלוקה של האו"ם תהיה חלק מפסקאות ההצדקה, מ10 פסקאות ההצדקה, ולא היא. תוכנית החלוקה איננה מוזכרת, והדגש וההתרכזות העיקרית היא על התקומה של עם ישראל במולדתו ההיסטורית כזכות לאומית שלו ושלו בלבד. במובן מסוים, בן גוריון סתר כאן את עצמו, ואני מניחה שהוא גם ידע שהוא סותר את עצמו. כשמצד אחד הוא האמין בשוויון מול משפחת העמים, בזכותו, זכאותו של כל עם למולדת, זכאות שכמובן גלובלית אי אפשר להעניק אותה לכל עם, אבל אנחנו תובעים אותה לעצמנו, והנה כאן ממש לידך מסמך שמכיר גם בזכאותם של ערביי ארץ ישראל, כפי שנקראו אז למולדת, ואתה לא מכניס את זה להכרזת העצמאות שלו. אפשר לראות שבן גוריון אמר, זה די ברור לפי השינויים והמחיקות שהוא עשה בנוסחים האחרונים, אנחנו כאן מכריזים את הכרזת העצמאות שלנו, לא את הכרזת העצמאות של עם אחר. אנחנו גם לא סותרים אותה, את זכאותם של ערביי ארץ ישראל למולדת על פי הכרזת החלוקה, אנחנו לא מדברים נגדה, אנחנו פשוט לא מזכירים אותה. וזאת מפני שמגילת העצמאות היא, באופן מובן אני מדגישה, מסמך שבו היהודים מדברים על עצמם, לעצמם ולקהילה הבינלאומית. לא על הערבים. אל הערבים, מושיטים יד לשלום ולשכנות טובה, בלי הבדל גזע ומין, אבל לא אל הערבים במובן של שאיפה עצמאית של הערבים להגדרה עצמית מדינית. ושוב, אם אנחנו חוזרים ל3 הפסקאות של שואת יהודי אירופה, שימו לב שאחת הפסקאות גם מזכירה בפירוש את העלייה ממדינות אחרות שאינן אירופאיות. זאת הייתה נקודה חשובה בפסקה הזאת, בפסקאות על השואה. דובר על עלייה ממדינות אחרות שאינן אירופאיות, לא דובר עדיין על אסונם המצטבר של יהודי המזרח, כי אסונם המצטבר של יהודי המזרח הגיע לשיאו בשנות ה-50, בעוד שהיו פרעות כמובן כבר קודם, בעיראק ובמקומות אחרים. לא מוזכר במגילה, אבל בפירוש מוזכרת העלייה גם ממדינות לא אירופיות. ועם ישראל שקוע בשני דברים שמהדהדים במגילה, באסון ובנס. הנס האפי, מלשון אפוס, סיפור ארוך, הנס האפי של תקומת עם ישראל בארצו. וחד משמעית, 10 הפסקאות הראשונות, פסקאות ההצדקה של מגילת העצמאות של מדינת ישראל, הם אחד הניסוחים הטובים ביותר שאני מכירה באיזושהי הכרזת עצמאות. אגב, טוב יותר מן הכרזת העצמאות האמריקאית, של ניסוח הנס האפי, האפוס, בין המילניה, בין אלפי השנים, שהולך ומתכנס אל ההכרזה על הקמת מדינת ישראל. זה נפלא, אבל לא היה בזה מקום, לא מקום נפשי, לא מקום אמוציונלי, לא מקום פוליטי, ולא מקום משפטי, לתקומתו של עם אחר באותה ארץ. זה חוכמה שבדיעבד. אם כי בן גוריון ידע מה הוא עושה כשהוא לא הזכיר את תוכנית החלוקה במגילת העצמאות. אבל כן נמצאות, ואני אסכם את דבריי, בתמונות ב3 הפסקאות על השואה ועל מלחמת העולם השנייה, כן טמונים שם רפים גבוהים מאוד לדרישה של העם היהודי מעצמו במדינתו החדשה. ואני מזכירה שוב את הרפים האלה, שגם מופיעים אחר כך כמובן ברשימת הזכויות, אבל הרף של מעמד של אומה שוות זכויות בתוך משפחת העמים, שבן גוריון אחר כך מדגיש ששווה זכויות זה גם שווה חובות, של זכותנו לחיי כבוד, חירות ועמל ישרים, שאמרתי שעוד מהדהד
את התפיסה הכלכלית האנטישמית נגד היהודים, וגם את תפיסת האנומליה של היהודים כלפי עצמם בפזורתם בגולה. צריך לזכור שמדינת ישראל היא במידה רבה פרויקט של השבת היהודים לפרנסות שנחשבו טבעיות במסורת האריסטוטלית. וכמובן עם כל הרומנטיקה ותפיסת הצדק החברתי של ההתיישבות העובדת והרומנטיקה של התעשייה הארץ ישראלית וכן הלאה. והבריגדה, מלחמת העולם השנייה, תרומת היישוב למאבק האומות, השוחרות חירות ושלום, שזה מכניס אותנו, נתן לנו כרטיס כניסה בין הראשונים לאומות המאוחדות. ובכן, חירות, שלום, כבוד, שוב חירות, אומה שוות זכויות בתוך משפחת העמים. יחסית לכך שאלה פסקאות על האימה והכיליון של שואת יהודי אירופה, יש לנו כאן הרבה מאוד אמירות שהוגנבו פנימה או שולבו, שמעמידות רף מוסרי גבוה מאוד ליהודים המקימים מולדת בארצם, השתייכות למשפחת העמים, חובות לצד זכויות, גם אם לא הוזכרו ערביי ארץ ישראל ותוכנית החלוקה שהקנתה גם להם מדינה על אותה מולדת. אני אעצור בשלב הזה, אחרי שהערתי בפנס כמה מסתרי הפסקאות האלה, ואשמח לשמוע שאלות והערות. פניה, תודה. אני חושב על הסיפור של תוכנית החלוקה, שמעניין אם היא הייתה מוזכרת, אם הערבים לא היו פורצים במלחמת העצמאות בכ"ט בנובמבר. כלומר, כן. כשהוא כותב את זה, הוא כבר מבין שהחוזה הזה מבוטל. הצד השני הראה שהוא לא מעוניין בו, וזה אחרי חודשי מלחמה ארוכים. יכול להיות שכבר בתקופה של החלטת העצמאות, זה פשוט כבר לא רלוונטי, החלוקה, פיזית. בהחלט יכול להיות, ועם זאת, יש לנו את כ"ט בנובמבר כמועד מכונן, שאנחנו בעצם סיננו ממנו חלק. אבל אני מסכימה, זאת אומרת, הדברים נכתבים, הפסקאות האחרונות, הפסקאות האלה ופסקאות אחרות, עוברות את השינוי האחרון בלילה האחרון של בן גוריון, ממש לפני ההכרזה. ואכן, במאי 48, הגיאופוליטיקה נראית שונה, אני מסכימה איתך לחלוטין. אבל שימו לב, אני רק אומרת שהרף שהפסקאות האלה מציבות לנו כאומה היום, וגם לעולם בכל הנוגע למשפחת האומות, הוא רף מאוד מאוד גבוה, ואני אומרת את זה לחיוב ולא לשלילה. הערות נוספות? תודה רבה, פניה. יש פה עוד שאלה אחרונה? אוקיי. אני גם אגיד שיש הרבה מקום לשאלות גם בקבוצת וואטסאפ וכולי. אני רוצה ככה לאסוף ולחזור על המפגש הזה מההתחלה עד הסוף. אז באמת יהל פתח ודיבר הרבה על הסיפור של הגדרה עצמית, ושיש חובה להגדרה עצמית, בין הגדרה פנימית לחיצונית. פניה המשיכה באמת וחידשה הרבה שנוטים לדלג על פסקאות השואה כאיזשהו משהו מובן מאליו, אבל הם טומנים בחובם הרבה משמעויות, ולנוסח שלהם באמת יש הרבה משמעות היום, ממש לכל מילה ומילה. אני רוצה להגיד שוב שחוץ מהלימוד שקרה עכשיו, אז יישלח גוגל פורמס כזה בקבוצה בוואטסאפ, שהוא הזדמנות באמת בגלל קוצר הזמן ושאין הרבה זמן לשאלות, אז אם רוצים כמובן לכתוב תובנות מהמפגש הזה, או שאלות או מחשבות, אז ממש יותר מוזמנים. המפגש קורה השבוע הבא, אותה שעה בזום. אני רוצה להגיד שוב תודה רבה ליהל ולפניה, באמת על הנכונות. וזהו, שוב פעם שבת שלום וחג שמח. תודה רבה לכולם ולכולן. תודה רבה שהזמנתם אותי, חג שמח, והחזירו אותם הביתה. לגמרי. תודה רבה. תודה רבה, פניה. תודה רבה.